ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי לחם קודש. שבת שבתון לאדוני כל העושה בו מלאכה יומת, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ויקהל משה. חז"ל אומרים פרשה זו נאמרה ביקהל כדי ללמד לכלל ישראל שיהיו מקהילים קהילות ברבים בשבת ודורשים בשבת החכמים ידרשו בענייני השבת, בהלכות, בהגדה, כדי למשוך לב השומעים, כי לא ניתנו שבתות לישראל אלא כדי לעסוק בהם בתורה. זו המטרה של השבת. שבת קודש היא מתנה, כמו שהגמרא במסכת ביצה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה שלי בבית גנזי בשבת שמה, לך והודע עליהם לישראל. מתנה טובה יש לי בבית גנזי בשבת שמה. רבותיי, שבת קודש היא מתנה. חכם שמקבל מתנה שמח. חכם שמקבל מתנה מנצל את המתנה. מבין שהיא מתנה, משתמשים. מתנה לא שמים בארון, מתנה משתמשים בה. השם יתברך נתן לעם ישראל מתנה מבית גנזיו, תחשבו על זה. זה לא מתנה מבית גנזיו של ביל גייטס, או של איזה עשיר אחד אחר בעולם, או של איזה מלך, של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, תבינו. שכל העולם הזה וכל הבריות כולם לפניו, כולה כמי כלה, הכל לפניו כמו גרגיר אבק. ואת זה הוא נתן לעם ישראל במתנה. והתורה מזהירה מצד אחד, מתן שכרה של שבת, מצד שני בר מינן העונש, מחללי עמות יומת.